התחלנו. גל, תלכו. נו מיטל. לא תלכו. לא. שנייה, מיטל בדיוק מברכת את אלעד. אלעד הוא המון מזל טוב, שתצליח בכל מה שתרצה, שתעשה חיים ותהנה ושתחזור מהרבה מצב רוח, והרבה חוויות טובות, ומתגעגעים אליך. אלעד הוא המון מזל טוב. גל בהתחלה. גל הוא תקרא בהתחלה. רגע. אוי, זה לא, לא. שנייה. נו גל, גל. גל בהתחלה. גל. אלעדוש, המון מזל טוב. למה לחצת אחרי? גל. לא לחצתי אחרי! מה יש לך? מה, מטומטמת? יואו. אלעדוש, מזל טוב. גל, נו גל, בכה, לא יודעת. תרשמי מה שצריך להגיד ואז... אלעדוש, המון מזל טוב. אושר, בריאות, הצלחה, שתצליח בכל מה שתרצה. שתהנה, תחזור עם הרבה מצב רוח וחוויות וזה חיים, ומתגעגעים אליך המון. זהו. לא, לך טוב? לא.